מתחזק איתנו כאן, שלום לכם. תראו, גם לבושים כבר בחלוקים, אני מבינה שאנחנו נעשה פה משהו מאוד רציני, אז אנחנו מחפשים משהו שאפשר גם לעשות ביחד בבית. כן, אז אנחנו באמת מדריכים מוזיאון המדע בירושלים, והבאנו כמה ניסויים שאפשר לא רק לעשות בבית, אלא אפילו לעשות בלי ללכלך את הממד. אז הניסוי הראשון הוא זה. כן. אז הניסוי הראשון שלנו, לקחתי שני בקבוקים ומילאתי בתוכם אורז. אותה כמות של אורז, ואני לוקח כאן שני... אולי ניתן לדניאל גם? בבקשה, לאורחת שלה. אני ממש אשים את השיפוד כאן. כן. ואני רוצה ששני תשים את השיפוד בבקבוק השני. עכשיו אני רוצה ששתיכן תנסו להרים את שני הבקבוקים בעזרת השיפודים. מוכנות? נסי עוד פעם שנה אולי? נסי עוד פעם? טובה. דניאל בלי חלוק. נסי עוד פעם? אופה. מה קורה פה אז מדי? מה שקורה כאן, אמנם הכמות של האורז היא שווה, אבל מה שיש לנו כאן בבקבוק הזה, האורז הוא יותר דחוס, הוא בעצם מייצר יותר מגע בין האורז עצמו וגם בין המקל, וברגע שאני מרים מהמקל, בעצם הגרגירים של האורז ממש אוחזים את המקל, הרבה יותר קל לי להרים פשוט... איך נוכל לייצר את זה בבית, או במילים אחרות, להטריל את ההורים? להטריל את ההורים. אנחנו לוקחים את אותה כמות של אורז, שמים בבקבוקים שלנו. אותה כמות של אורז. סוגרים עם הפקק, מנערים טיפה, ממש אפשר גם לדחוס טיפה עם האצבע. כן. וברגע שאנחנו שמים שיפוד, אנחנו מצליחים להרים את הבקבוק שלנו. ובבקבוק שלא ניערנו, או שפחות, אז האורז יותר לוס. בדיוק, אז יותר משוחרר, ואז המקל פשוט מחליק החוצה. אני רוצה גם... רגע, אחר כך אפשר להשתמש באורז, כן? להכין אותו... אפשר? לאכול אורז, כן? כן, זה רק אורז. יפה. ממש קסם, אהבתי. אז יש לנו עוד איזה טריק? עוד איזה טריק? זה משהו שאפשר לעשות כזה עם האחים, באישור הורים, שלא תרסו לנו ספרים. אז בוא נעשה את זה עם דניאל. בוא נראה. אני עשיתי משהו מגניב. תחזיקי פה, אבל תמשיכי חזק, מכל הלב. חזק. בעצם שני ספרים שמה... רגע, בואי נראה קודם, נראה למצלמה, בעצם יש כאן שני ספרים. לא, יש לי שני ספרים. לא חיברתי אותם עם דבק, לא עם שום דבר מיוחד. מה שעשיתי זה בעצם העברתי את הדפים דף-דף, כך שיהיה כמה שיותר חיכוך בין הדפים. זאת אומרת, דף מפה, דף מפה, דף מפה. והם בעצם משולבים זה בזה. אותם, ומה שהעברתי דף-דף, עכשיו אביעד, שהוא ידוע. איירון מן. וואו. זה קורה. חזק. בין כל דף ודף יש חיכוך. תחשבו שבעצם מוצאים יחד ומתחככים, ואז ממש קשה להפריד אותם, זה אפילו יותר חזק. שלא תתעייף, איך אנחנו מכינים את זה אז בבית? מה שצריך זה לוקחים בעצם שני ספרים, זה לא משנה איזה, בעיקר שהם יהיו בערך באותו הגודל, ולאחר מכן מקסימו תעזור לי, הוא בעצם אוחז באמצע כדי שאני לא אעיף, פשוט מעבירים דף, דף, זה קצת עבודה, אבל אחרי זה זה משחק משיכות די מגניב, כי קצת קשה להכניס... וזה בעצם מספיק חיכוך בשביל להתגבר על כוח של שני אנשים. זה אפילו יותר מזה, מלא מקומות במדע יעדיפו להשתמש בכוח החיכוך מאשר בדבק, כי לפעמים זה יהיה הרבה יותר חזק. דבק יכול להתפורר, להרס. איפה אנחנו רואים את זה למשל, את השימוש הזה? בכוח החיכוך. כל הדברים של... איך אתה עוצר מכונית? בבלמים. בלמים מה הם עושים? הם אוחזים בגלגלים, ואז כשהם אוחזים בגלגלים, הם לא מסתובבים, ואז הם רק מתחככים בכביש, והחיכוך כל כך חזק שיכול לעצור רכב ששוקל טונות. דניאל, דניאל ינר פה עם ארסנל הטרלות. אפילו, אני נגד עצמי, רגע, דניאל משל יעקב אשת בטוח. אנחנו נגיד לכם, תודה כמובן שאתם הגעתם אלינו פה, אתם גם תחזרו לנו בהמשך השבוע, זה סגור חוזית. עוד מעט יהיו כאן כוכבי קרמל, עכשיו...